הבנקון בהנוי אוכלים לארוחת בוקר. אני את הבוקר שלי אוהב לפתוח עם קפה, עם איזה קורסון, אז לקחתי את המתכון של הבנקון ושדרגתי אותו דווקא לארוחת צהריים אצלנו. אז בשביל בנקון טוב צריך קודם כל קמח אורז וקמח טפיוקה. פשוט לוקחים ושמים את הקמחים בקערה ומוסיפים מים קרים. עכשיו אני מוסיף בהתחלה רק חצי מהכמות, כדי שאוכל לערבב ולטרוף, וכך לא ייווצרו גושים במסה. כל פעם מוסיף עוד קצת מים ועוד קצת מים ועוד קצת מים. את הבנקון לארוחת צהריים נשדרג עם בשר. אפשר להשתמש גם בטופו, גם בפרגית, גם בעוף. אני העדפתי ללכת על בשר טחון. טורפים היטב את הבלילה, בודקים ככה שאין גושים בפנים, וניתן לבלילה לנוח. בזמן שהבלילה עומדת, נדבר קצת על פטריות פונגוס. פטריית פונגוס מגיעה לארץ שהיא במצב יבש. כל מה שצריך לעשות זה להשרות אותה במים חמים, ומה שמתקבל זה זה. זאת פטריה אחת. לפטריה יש רגל קטנה, ואת הרגל הזאת אנחנו מסירים. מה שמיוחד בפטריה הזאת זה המרקם שלה, שהוא מרקם קצת, אפשר להגיד, קצת ג'לטיני כזה, קצת גומי. בווייטנאם באופן די מוזר, ואפילו קצת מבאס, מכנים את הפטריות פונגוס, פטריות אוזן אך בראש. ככה הם קוראים לזה, רט איר. אז מה שאני עושה, מתחיל לפרוס את הפטריה, לסערות דקות, דקות, דקות כאלה. כדאי שתהיה לכם סכין חדה. זאת סכין שף יפנית שחושלה בעבודת יד. הרבה פעמים באסיה נתקלים בפטריות פונגוס, או במרקים, או בדימסמים למיניהם. שום. גם אותו אני קוצץ. עכשיו נבשל את המסה, נבשל את הבשר עם הפטריות, ממש לפני שנעבור לדפים. אז ככה, למלית, מתחילים עם בשר טחון, מחוות חמה, קצת שמן, בינתיים, בצד השני אני מכין את הנוקצ'אם. מים. מה זה נוקצ'אם? נוקצ'אם זה הרוטב שילווה את הבנקון. אתה ממציא מילים, משה. לא, אני לא, הכל אמיתי. נוסיף את הפונגוס והשום. לנוקצ'אם. מים, סוכר, צ'ילי, שום, קצת ליים. קצת רוטב דגים, גם לבשר לא יזיק. רוטב דגים בהרבה מדינות באסיה הוא בעצם המלח שלהם. ומעבר לזה שזה מלח, זה גם משפר טעם. גם לנוקצ'אם. קצת פלפל שחור. מעט סוכר. מפרקים את כל הגושים. אוקיי, הבשר שלנו כבר מוכן. חומץ אורז לנוקצ'אם, וזהו, גם הנוקצ'אם מוכן. אחרי שהנוקצ'אם מוכן, הבקר מוכן, שני דברים נוספים צריכים להיות לפני שאנחנו מכינים את הדפי אורז. משטח משומן ושמן חם. מחוות טפלון טובה, עובדים עם סמרטוט או מפית, ככה שיש ממש מעט שמן. לוקחים את המסה של הבנקון, מוזג מצקת של הבנקון לתוך המחוות, ומשחק עם המחוות בצורה כזאת שהמסה תתפזר באופן שווה. מכסה ונותן לזה כמה שניות. ותזכרו, כל העניין פה זה זריזות. מהמחוות למשטח המשומן, גלגול ו... לדרך.
לא לפחד, גם אם קצת חם. קצת שלוט מטוגן. להיות מאוד עדינים עם הדף אורז הזה. ולא להפסיק. עם צ'ופסטיקס אני משחרר את הדף אורז כדי שיהיה יותר קל להפוך אותו. חייבים לאכול את זה מיד, אי אפשר לשמור את זה. אגסי, לפני שניתם את המנה, קצת עשווה טיבול. למנה הזאת קצת יותר עדין כל המיקרו למיניהם שאפשר להשיג היום. בווייטנאם אין ארוחה בלי עשווה טיבול. וכמובן, המון שלוט מטוגן. נוקצ'אם, בנקון, בתיאבון.